אספר לכם סיפור נפלא שסיפרה לי אותו אשתי יקרה, כמובן. מעשה שהיה ברבי ברוך ממז'יבוז'. רבי ברוך ממז'יבוז' היה נכדו של הבעל שם טוב הקדוש, והוא היה פלא גדול. יש שם באמת כל מיני אסכולות בעניין של החסידים. רבי ברוך ממז'יבוז' היה לו עניין מאוד מאוד רציני, ובדרך כלל לוקחים אותו מהצד היותר מסודר של החסידים, אבל גם הוא לא היה כזה, הכל היחסי כנראה. אז הוא התחתן עם משפחה מאוד מאוד מיוחסת, אישה מאוד מיוחסת, וההורים שלה מאוד מיוחסים, וגם הוא היה מאוד מיוחס. וההורים של אשתו, וגם האחים של אשתו, היו אנשים מאוד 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 למדנים. ככה כתוב. או כמו שאשתי תרגמה, מאוד סחים. ככה היא תרגמה את זה. היא הקריאה לי את זה ככה, היו מאוד סחים. אמרתי, את בטוחה שכתוב שם את המילה הזאת? אמרה לי, כתוב שם למדנים. אמרתי, אוקיי, בסדר. נביא לכם את שתי הגרסאות. בקיצור, מיוסחים, בדיוק, מיוחסים ומיוסחים. בקיצור, הם היו אוכלים סרטים על רבי ברוך מבוקר ועד לילה. היו אומרים עליו, הבן אדם הזה, מה התחתן עם הבת שלנו? עם אחותנו, התחתן בן אדם שהוא, בזמן שאנחנו לומדים תורה, הוא ישן. ובזמן שהוא לא ישן, הוא משחק בסוני פלייסטיישן. דאז, לא יודע מה זה היה אז, אבל משהו בסגנון. והוא לגמרי בתוך איזה עולם וירטואלי של אז. מה זה הדבר הזה? בקיצור, הם ממש היה להם צער גדול ממנו, היו מנסים לשדר אותו, לפחות תפתח ספר כזה. לפחות תפתח ספר כזה. הם היו אומרים לו כל הזמן בסאבטקסט, מהבוקר ועד הערב, רקע, כמה מכוער אתה. איזה דבר מדכא זה שאתה קם בבוקר, אתה רואה בן אדם והוא עושה לך פרצוף של רקע, כמה מכוער אתה. אתה אומר, חבל שקמתי. זה היה רבי ברוך ממז'יבוז'. כך הוא התחיל את החיי זוגיות שלו עם אשתו, כיוון שאז מנהג להיות סמוך על שולחן חמי וחמותו. ככה היה המנהג אז להיות, מה שנקרא, לשבת עליהם כבד. אז הוא היה יושב עליהם, והם לא אהבו את זה. יום אחד אמרו, טוב, נגמר הסיפור, אי אפשר כבר להחזיק ככה יותר. אנחנו הולכים לרבי שלך, לרבי, למגיד הקדוש ממזריץ'. הולכים למגיד ממזריץ', שהוא ממשיכו של הבעל שם טוב ללא פיקפוק, וכולם מקבלים ממנו. גם רבי ברוך מקבל ממנו, וגם הם מקבלים ממנו. עלו על העגלה, אמרו לו, אתה יושב ליד העגלון. בדרך כלל מי שיושב מקדימה זה, אנחנו מכירים את זה בתמיד שזה מעלה גדולה, זה מראה שאתה מעל גיל 14 בדרך כלל. אבל אז זה דווקא לא היה נחשב למעלה גדולה, זה היה נחשב יושבת ביד העגלון, זה היה המקום הכי פושטי שיש בישיבה, והם יושבים איפה שסוד החברים שיושבים שם. הגיעו למגיד ממזריץ' והתכוננו כבר להביא את כל הרעלים שיש להם, על המחותן שלהם. יצא לקראתם המגיד ממזריץ' ואמר, אני מעוניין לשבת רק עם רבי ברוך ברשותכם. הם היו פעורי פה, נפל להם כל הלסת, כי הם כולם ככה באמת הרבה יותר רציניים ממנו, והוא רק בתחילת דרכו, בחור צעיר, ישב איתו איזה שעה. אחרי זה יצא, אמר, בואו תיכנסו, אני רוצה לדבר איתכם משהו. תעזבו את ברוך בשקט. תעשו לי טובה. ברוך עובד הרבה יותר יפה ממה שאתם חושבים. ברוך הוא איש יפה. וזה שאתם עדיין לא הצלחתם להבין את סוד כוונתו, זה לא אומר שאין לו סוד בכוונתו. תעזבו אותו בשקט. קיבלו את הדברים מבושת פנים, והושיבו אותו בדרך חזרה, במקום המובחר שבתוך העגלה. פלא גדול. מובא בצדקת הצדיק, על האמירה שחזל אמרו, אסור לאדם למלא את פיו בשחוק בעולם הזה. אומר רבי צדוק על הדבר הזה, שאם אני ממלא את כל כולי בצחוק, זה בעיה. אבל הוא אומר, רוב האנשים שצוחקים, הם צוחקים, אבל הבפנים מלא בעומק.
אז תדע שכשאתה רואה בן אדם שהוא צוחק, תדע שבדרך כלל יש לו כוונה עמוקה בתוך הדבר הזה. אבל העתיד לבוא בעולם הבא, במציאות של עולם הבא, אז יהיה אפשר גם בלי טיפת עומק לצחוק. כי גם צחוק ככה סתם, הוא יהיה קדוש מאוד. פלא גדול. יש לנו בקשה גדולה מעומק הלב לקבל את פורים באמת. לקבל את שמחת פורים באמת, את קדושת פורים באמת. קיבלתי ממורי ורבי שפורים עיצומו של יום משקר. פלא גדול. כן, פלא גדול. זאת אומרת שאתה יכול לפתוח את הנחיריים שלך ולהשתקר לחלוטין. להיות שיקור מאהבה. ממש להיות שיקור מאהבה. לחבק את מי שאתה יכול לחבק, ובעיקר לחבק קודם כל את עצמך, ומתוך המקום הזה להצליח לחבק, לתת משלוח מנות וגם מתנות לאביונים. ודאי שהמשלוחי מנות והמתנות לאביונים לא נגמרים באיזה חתיכת שוקולד או פחית קוקה קולה, והם גם כן נגמרים שם. אבל בוודאי שהם גם ממשיכים הלאה למשלוח מנות של אתה נותן חיוך לבן אדם, גם נתת לו משלוח מנות רציני ביותר. אתה מצליח להסתכל בעינם בעיניים של להגיד לו כמה אתה יפה. אתם יודעים איזה מתנה זאת לאביון לקבל איזה מבט כזה שאומר כמה אתה יפה. פלא גדול. שנזכה, שהקדוש ברוך הוא ייתן לו את העיניים האלה של פורים, עיניים של משיח, עיניים של הכתר העליון, עיניים שנהפוך הוא. זה לא רק שנהפוך אני. אני יודע שכשאני עושה פה את ההיפוך, גם הוא עושה את ההיפוך למעלה. פלא גדול. כשאני מוצא טעם בבן אדם הזה, גם בשמיים מוצאים בו טעם. פלא גדול. כשאני רואה כמה הוא יפה, גם בשמיים רואים כמה הוא יפה, ובכל העולם רואים כמה הוא יפה. יש לנו בקשה להסכים לראות על עצמנו כמה אנחנו יפים, עם כל החלקים שאנחנו הכי יורדים על עצמנו.